יקרות שלי, אז לא מעט שואלות אותי, תגידי, איך את קושרת? איך את עושה את זה? אז אני אומרת להם, קודם כל, איך אתם עושות בצק? לוקחות 2 רצועות ומלפפות, ואנחנו נעבור לפרקטי, למעשי, שימו לב. אוקיי? קודם כל, יש לי פה את הבובו מלמטה, מתחתי עם ספרי, מים, הדקתי את זה, ממש בצורה כזאת. שמה את זה ממש פה, נותנת קצת ככה סיבוב קל קיפול, אוקיי? ככה שיתיישר לנו, שיהיה בצורה מסודרת, אוקיי? לקחתי, והנה. ממש עדינה, אתם רואים? זה מרושע שהתכוון. הדקת למטה, מכניסה פנימה, נותנת לו ככה שיתיישב בסיבוב, והנה לנו. מהמם, מושלם. אין לנו שוונצים ומדהים.